שלום וברכה. חברים יקרים, חשבתם פעם לעצמכם למה משה רבנו לא זכה להיכנס לארץ? מה היהודי הקדוש הזה כבר עשה? אז התשובה לכך תמונה בפרשת השבוע שלנו. עם ישראל באים בתלונות, אנחנו רוצים מים. משה פונה לאלוקים, ריבונו של עולם, מה אני עושה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לסלע, דבר איתו, הסלע יוציא מים. משה בא בפעם הראשונה מדבר, לא יוציא מים. העם לוחץ. בפעם השנייה, לא יוציא מים. אומר משה רבנו לעצמו, פעמים קודמות, הקטי בסלע ויצאו מים. הוא לוקח את המטה, מכה את הסלע ויצאו להם מים. כל עם ישראל, מיליונים, כולל הערב רב, שותים מים לרוויה, וכולם מרימים עיניים לשמיים ואומרים, השתבח שם הולד. אומר הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון, בגלל שלא קידשתם את שמי לעיני בני ישראל, אתם לא נכנסים לארץ. מה זה אומר? זה אומר שאם הייתם מדברים, הנס היה הרבה יותר גדול. ואם הייתם מדברים, ההתפעלות הייתה הרבה יותר גדולה. ואם הייתם מדברים, אנשים היו רוצים יותר להתקרב אליי. כי הם היו מבינים שאפילו דומם מקשיב לציווי האלוקי. מפה אנחנו למדים שכל מעשה של יהודי יש לו כוח לקרב יהודים, דהיינו, לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא, או חלילה להרחיק אותם. ושאנחנו באים לקיים מצוות, שאנחנו באים לדבר ליד אנשים, שאנחנו מגיבים, אנחנו צריכים להבין שמסתכלים עלינו. אם ההסתכלות תהיה הסתכלות חיובית ונכונה, כי אנחנו נעשה את הדבר הנכון, כי אנחנו נתנהג בדרך ארץ, כי אנחנו נתנהג בדרכה של תורה, אנחנו גורמים לעוד אנשים לרצות להיות בדיוק כמונו. אבל אם חס וחלילה נדבר בצורה לא נאותה, אם נתנהג בצורה לא נכונה, אנחנו גורמים לבני אדם להתרחק. וזה נקרא חילול השם. ותרשו לי לומר לכם דוגמה מדהימה, אבל תראו אותה הלכה למעשה. אחרי שהסתיימה השואה הנוראה, האדמו"ר מקלויזנבורג מנסה להפיח רוח חיים באותם יהודים ששרדו את השואה, בתוך אותם המחנות. הוא מקיים מניינים של תפילה, כדי שאותה תפילה תבוא וקצת תרומם אותם. הוא ניגש לאחד היהודים, ואותו יהודי מסתכל עליו, העיניים שלו מלאות בדמעות. אומר לו, רבי, תשמע, אני אוהב אותך, אני מכבד אותך, אבל אני לא רוצה להיות יותר יהודי. אחרי מה שראיתי בשואה, אני לא רוצה להיות חלק מהעם הזה. שואל אותו האדמו, אבל למה? מה אתה ראית שאנחנו לא ראינו? אמר לו, במחנה שלנו היה יהודי דתי. והיהודי הדתי הזה הצליח להגניב, בדרך לא דרך, ספר תהילים. היהודים שראו את אותו ספר, היו מתחננים אליו, תן לנו גם לקרוא כמה פרקים, תן לנו קצת חיות. אמר להם אותו יהודי, בואו נעשה עסקה. אני מוכן לתת לכם לקרוא 5 דקות בספר התהילים שלי, בתמורה, אני רוצה חצי ממנת המזון היומית שלכם. כבוד הרב, אתה מבין? אנחנו בשואה לא הרגשנו מעולם סבא. תמיד היינו רעבים. מה היינו מקבלים? פרוסת לחם עם קצת מרגרינה? הוא היה לוקח חצי פרוסה לכל אדם. כדי לתת לו לקרוא 5 דקות פרקי תהילים, יהודי כזה, אם זה שייך לעם הזה, אני לא רוצה להיות חלק מזה. אני רוצה לעזוב את העם הזה בטריקת דלת. האדמו"ר שמע את הדברים. ובאמת הדברים מזעזעים. חילול השם שאין כמותו. אתה מוכר תהילים, אתה מוכר יהדות. בשביל אוכל, אתה לוקח לאנשים את האפשרות לחיות. כדי לתת להם פרקי תהילים, איך אפשר לשמוע דבר שכזה? אמר לו האדמו"ר, אני רוצה לומר לך דבר אחד. דווקא בגלל הסיפור הזה, אתה חייב לרצות ולסמוך שאתה חלק מהעם היהודי. אמר לו אותו יהודי, למה? תסביר לי, אולי אני אשתכנע. אמר לו, תחשוב, על אותם מאות, אולי אלפים, שבמשך כל השנים האלה, היו מוכנים לתת חצי מהאוכל שלהם, כדי לקרוא כמה פרקי תהילים. תחשוב איזה עם צדיק יש לנו. אלו אנשים קדושים שמוכנים לתת הכל. רק קצת להתקרב לקדוש ברוך הוא. רק קצת לומר פרקים של דוד מלך ישראל. תחשוב איזה מסירות יש בעם שלנו. איזה אהבת אלוקים יש בנו. ואתה רוצה להגיד לי שעם כזה אתה רוצה לעזוב? ולתפילה של עם כזה אתה לא מצטרף? חשב אותו יהודי לרגע, אמר לו, כבוד הרב, שכנעת אותי.
אני הסתכלתי על חילול השם של יהודי אחד, ולא שמתי לב לקידוש השם של אותם האלפים. חברים יקרים, משה רבנו, אם היה עושה עוד קצת, אולי הוא היה נכנס לארץ, הוא היה צריך לקדש את שמו של אלוקים קצת יותר. אבל לנו היום, יש לנו את המטלות שלנו. יש לנו מסביבנו אחים. אחים ואחיות, רחוקים יותר, קרובים יותר, זה לא משנה. אנחנו צריכים ללכת בדרך הישר, לקיים את מצוותיו של אלוקים, לנהוג בדרך ארץ, להיות בני אדם טובים וחיוביים, שכל מי שיראה אותנו מסביב יבוא ויגיד, כזה אני רוצה להיות, זו דרך האמת. בואו נקדש שם שמיים, בואו נקרב עוד יהודים, בואו נזכה לשמח את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מלמעלה ישפיע על כולנו שפע של שמחה, ישועה והצלחה, אמן ואמן. בשורות טובות.